שלום לכולם, אנחנו נמצאים עם מר חנניה פנג'ר, מנהל מחוז רישוי דרום ובאר שבע. חנניה אחראי על רפורמת רישיון נהיגה מדורג וחובת הליווי. תלמיד שעבר טסט החל מראשון לשביעי, נתן לו היתר נהיגה כמו ההיתר הזה, בצבע אדום, שונה מהיתר נהיגה רגיל, ככה יוכלו להכיר את ההבדל בין רישיון הנהיגה הרגיל לבין הרישיון הזה, כאשר ברישיון עצמו יש הסברים בעברית מאחורי הטופס, וכאן יירשם שחובה שהוא יהיה נהג חדש, וברובריקה הזאת יצטרכו לציין את חובת הליווי 3 חודשים ראשונים, ליווי מלא, ו3 חודשים נוספים ליווי רק בלילה, כך שכל נהג וכל שוטר יוכל לדעת מתי הנהג הזה מחויב בליווי. מר חנניה, הזכרת את מושג תקופת הליווי. האם תוכל להסביר לנו מה משך תקופת הליווי? כמה שעות? כן. הליווי חייב להימשך חצי שנה, כפי שהזכרתי קודם, 3 חודשים יום, 3 חודשים לילה. אבל בתוך תקופת הליווי יש תוכנית ליווי. תוכנית הליווי אומרת שמי שההורים שלו מלווים אותו, או שחברים מלווים אותו, הוא יצטרך לעשות 50 שעות, סך הכל. מהם 20 שעות בדרך עירונית, בתוך העיר, 15 שעות בדרך שאינה עירונית, כפי שהנהגים קוראים לזה, בדרך בין עירונית, ועוד 15 שעות בלילה. נשאלת השאלה, מי פטור מתוכנית הליווי? האם יש פטור? כן, יש פטור מתוכנית הליווי. ובכן, יש לנו חיילי צה"ל, שבמסגרת השירות שלהם הם עוברים הכשרה שנקראת קליטה והכשרת הנהג ביחידה. כל חייל שיביא אישור כזה, חתום על ידי קצין בטיחות יחידתי, יוכל לקבל פטור מתוכנית הליווי. כלומר, הוא לא חייב להציג הצהרה כזו שבה הוא עשה ליווי. מספיק שהוא מביא טופס מאושר על ידי קצין בטיחות יחידתי, ואנחנו פותרים אותו מלהצהיר שהוא עשה ליווי. אבל אני חייב להדגיש, זה לא פותר אותו מחובת ליווי, זה פותר אותו רק מחובת הצגת הצהרה על סיום תוכנית הליווי. זה בא במקום התוכנית של 50 שעות. מה עושים בסיום תוכנית הליווי? ובכן, בסיום 6 חודשים מיום שקיבלנו את ההיתר, ובתוך 6 חודשים גם עשינו את תוכנית הליווי שהיא 50 שעות, חותמים על ההצהרה שנמצאת בגב ההיתר, גם הנהג שחייב את הליווי וגם המלווה שלו. ואם יש יותר ממלווה אחד, יש פה מקום לעד 4 מלווים. אם יש יותר מ4 מלווים, ניתן לצרף טופס נוסף, ידני, שבו יירשמו שמות המלווים. את ההצהרה מגישים למשרד הרישוי, ואם הסתיימה התקופה, משרד הרישוי מבטל את חובת הליווי בגוף הרישיון, ומוציאים לנהג רישיון נהיגה במקום ההיתר. רישיון נהיגה לחצי שנה, עד שיגיע הרישיון הקבוע מדפוס בארי. ניתן להגיש את ההצהרה גם אם לא הסתיימה תקופת הליווי. כלומר, אנחנו סיימנו את תוכנית הליווי, 50 שעות אחרי חודש. אנחנו לא רוצים עכשיו לחכות עד שיסתיימו חצי שנה, ניתן ללכת למשרד הרישוי, להגיש את ההצהרה. משרד הרישוי יוריד כאן את החלק הזה, ייקח את ההצהרה, יתייג אותה אצלו בתיק נפרד, וישאיר בידי הנהג את ההיתר הזה, עד לסיום חצי שנה. 2 שבועות לפני שהסתיימו חצי שנה של הליווי, יש הנחיה לקיבוץ בארי במחשובית, שהם ישלחו לו הביתה רישיון קבוע. כאן חשוב שאני אדגיש, כל אחד כזה שהגיש את ההצהרה לפני תום חצי שנה, אין לו מה לבוא למשרד הרישוי כדי לקבל את ההיתר. חבל, לא צריך. הרישיון הקבוע יגיע הביתה, רק להיות סבלני. שאלה נוספת שתצוף מן הסתם, זה האם נהג שאיבד את ההיתר יכול לקבל היתר נוסף? כן, בוודאי. אין הגבלה על מספר ההיתרים שניתן לקבל במשרד הרישוי.
כמובן שכל מי שמבקש היתר זה דומה לרישיון נהיגה שעבד, ועל כך צריך לשלם אגרה. ניתן לקבל היתרים נוספים עד שנתיים, כי בתום שנתיים לא נידרש בכלל לליווי. אם לא עשינו את תוכנית הליווי, בתום שנתיים כבר לא יהיה יותר צורך בליווי. כמו כן, חייב להוסיף, וכאן אני צריך להוסיף, שאם נהג הגיע לגיל 24, תוך כדי תקופת הליווי, הוא יכול לפנות למשרד הרישוי כדי שיבטלו לו את חובת הליווי, גם עם כל התקופה שהיה לו ליווי רק שבוע או שבועיים. ניתן לגשת למשרד הרישוי שיבטלו את חובת הליווי והוא מקבל רישיון נהיגה רגיל. ברשותך, נהג חדש שעבר עבירת תעבורה בתקופת היותו נהג חדש, למה הוא צפוי? כפי שהיה בחוק הקודם וגם בחוק היה החדש. חשוב לציין שמי שמחזיק ברישיון שכתוב לו שהוא נהג חדש, כל אותה תקופה שהוא נהג חדש, אם יעשה אחת מהעבירות החמורות, שאותם אנחנו מפרסמים באתר האינטרנט, ואפשר לקרוא אותם, להוריד אותם ולקרוא אותם, צפוי למבחנים חוזרים, או מבחן עיוני, או עיוני פלוס מעשי, ולפעמים אפילו מכון רפואי מחדש. והכי חשוב, הוא יחזור להיות נהג חדש לעוד שנתיים. מר חנניה, מה עם חיילי צה"ל? ובכן, יש סעיף בחוק בפקודת התעבורה שקובע, חייל צה"ל שמשרת בצה"ל ונוהג רכב צבאי במסגרת צה"ל, פטור מחובת ליווי. אבל כשהוא ינהג ברכב אזרחי בבית, יהיה חייב לעמוד בתקופת הליווי. כמובן אם לא קיבל פטור כפי שהזכרנו. האם יש שינוי לגבי הסעת נוסעים? כעיקרון אין שינוי לגבי הסעת נוסעים, אך חשוב להדגיש את העיקר. נהג חדש, כל עוד רשום לו בראשון שהוא נהג חדש, והוא עדיין לא הגיע לגיל 21, אסור לו להסיע יותר משני נוסעים. הוא יכול להסיע אוטו מלא בשלושה מצבים. אם הוא נהג חדש ויש לו מלווה בתוך האוטו. 2, הוא כבר לא נהג חדש, גם אם הוא עדיין לא הגיע לגיל 21. וגם אם הוא נהג חדש והגיע לגיל 21, ההגבלה כבר לא קיימת יותר, והוא יכול להסיע רכב מלא.